ממשיכים לכלי השלישי, וכמובן קודם כל הוצאת כל המצברים הישנים. אז הנה ה-EasyGo שלנו, כל המצברים פה כבר בחוץ. נלביש לו עכשיו את המצבר, לסדר את התושבת פה. ועכשיו אנחנו מתחילים לעבוד על התושבת. הכלי הזה לא תוחזק כמו שצריך, ולכן יש בו הרבה קורוזיה ולכלוך, ואנחנו ככה מנסים לעשות מה שאפשר בתנאי שטח, לגרד את הכל, להוציא את כל הלכלוך, כל הקורוזיה, כדי שנוכל להלביש לו תושבת יפה שאנחנו הולכים לבנות. ככה מנסים לגרד, והנה עכשיו אנחנו בונים את המסגרת, עושים לו תושבת יפה. כמו שאתם רואים, הנה הכל יפה, מוכן, מזרזנו את התהליכים כדי לא לעכב אתכם. המצבר שלנו 48 וולט, 88 אמפר, מרובע, חזק. תראו את העבודה, תראו את הגימור. הנה התושבת מוכנה, תראו את העבודה היפה שעשינו פה. צריך להלביש את המצבר. הנה המצבר שלנו פה בפנים. תכף מסיימים לשים לו גם את המתן, גם את השעון, נראה לכם את התוצאה הסופית. זהו חברים, הסתיים לנו עוד יום של התקנות מוצלח, עם שתי רכבים של 60 וולט ועוד EasyGo אחד של 48 וולט. בואו נראה לכם את העבודה הסופית, שעון את הדובדבן לסוף, תראו את ההצגה שעשינו פה. רכב תפעולי 48 וולט, EasyGo, אמנם ישן, אבל תראו, עשינו אותו כמו חדש, תראו את הריקודים, סידרנו פה הכל גם שירי פיקס. והנה הקלט שלנו, מצבר 48 וולט, 88 אמפר, חזק, טווח נסיעה של 60 קילומטר. פה לשם שינוי עשינו פה שינוי קטן, המטען נמצא לנו כאן מאחורה, כי גם בנוסף הוספנו לו כאן ממיר מתח שלא היה, התקנו לו פה ממיר מתח, שיהיה לו ככה תאורה וחוטים הכל כמו שצריך, וכמובן עם השעון תצוגה שלנו פה במרכז, בפרונט, תמיד הנהג יודע מה המצב של הסוללה, ככה שהכל מושלם, הכל מוכן. חברים, כולם יודעים שמצברי ליתיום קוראים באוטוסטארט, עם BMS חזק, עם טווח נסיעה ארוך, עם 6,000 מחזורי טעינה, עם 3 שנות אחריות, משקל קל, 1,001 יתרונות, מחירים נוחים ואטרקטיביים. תמיד בשבילכם, תמשיכו לעקוב אחרינו בסרטונים הבאים. ביי.